ואנחנו נשאל את השאלות האלה על המשפחה, ואז אנחנו ניתן לכם להמשיך בקוטו. הם, אולי אנחנו נמצא פה באזור, אולי נפיין, אנחנו נמצא מקום... ואז אנחנו נשחרר אתכם לכותל. בסדר? אז איפה? אז פה אנחנו רוצים קודם בכותל, ואנחנו נרד ואחר כך נעלה שוב. לא, אנחנו לא רוצים. כל כך יש עלייה, אולי נשאף פה. אולי פה, לפני שיורדים, כאן. למה צריכה שם? את הכנסת. לא, אין לא מהדור, איזה אימייל, אמר, אין לנו מחשבים. לבן שלי יש אולי אימייל. לבן שלי. נו, את יכולה לשלוח לבן? יש לך פלאפון שלי. כן. אז אולי תבדקו את... עוד של שלושה. מה זה, שלושה מסגדים? אבל אולי זאת שם. מה מפריע לי? אז קודם כל, אם אתם יכולים לספר לי, מצד אבא ומצד אמא, איך המשפחה שלכם? קודם כל, מה שם אבא, מה שם אמא, ואיך המשפחה הגיעה לעיר עתיקה? אבא שלי, הרב חנוך זונדל גרוסברג. הוא התחתן בתרפ"ד 1924. ואיך קראו לאמא? האמא מלכה חיה וייס. האבא שלה היה מגיד מישרים בירושלים. הוא נפטר בן 45 וחצי בתרע"ח 1918. הוא נפטר מרעב, המלחמה הטורקית שם שהיה. תגיד שהוא הספיד את המעריל דיסקין. זה לא חשוב. אין דבר, למה? זה לא חשוב. מה זה? הוא היה נמצא אצל מעריל דיסקין, משה יהושע לב דיסקין, הרב מבריסק. אבא שלו. אבא שלו, לא. אבא של האמא. וגם האבא של האבא, גם כן היה נמצא אצל הרב דיסקין. ואיך הם הגיעו לעיר עתיקה, המשפחות האלה? אחרי החתונה, הוא בא להגור לעיר עתיקה. הוא היה גר קודם במאה שערים. אבל אמא שלו, סבתא שלי... אמא שלי נולדה בעיר עתיקה. סבתא שלי הייתה גרה פה, מצד האמא. האמא של אמא שלי הייתה גרה פה למעלה קצת. זה שאמרתי, ראיתי לה. על יד הישיבה של... חנה איתה וייס. איפה היא הייתה גרה? פה, בעיר עתיקה. איפה ש... ואז מה קרה? אז אמא שלכם גדלה בעיר עתיקה? גדלה, כן. אז אם אתם יכולים פשוט לספר את הסיפור, אמא גדלה ו... נו, תתחיל, נו. אז זהו. מצד אמא. מתי משפחת אמא הגיעה לעיר עתיקה? האמא אני לא יודעים, אבל האבא הוא יליד הארץ גם. זאת אומרת, הסבא שלנו, האבא של האמא, היה גם יליד הארץ. מצד האמא יש לנו כמה דורות. אנחנו דורות כאן. ומאיפה הם באו בהתחלה? סבתא היא גם מווילנה. מה, אני הייתי גם? מווילנה גם? בסבא, מביאליסטוק. זאת אומרת, גם. כמו זה בצד אמא. כן. מצד האבא... האבא שלו בא פה מראשוני... מחניים. הוא הקים את... הוא היה בין המקימי מחניים. בין המקימי מחניים. אז רגע, בוא, אני רוצה ללכת אחורה שנייה. אנחנו עכשיו בצד אמא. אז אמרת שהם באו או מביאליסטוק או מווילנה. אבל מי בא? הסבא של הסבתא? מי בא? האבא של הסבתא. שמואל זבל הלוי קלמאיר. אולי נמאס לו שם. ציונות כנראה, מה באו כל הדתיים שגיעו? היה לו איזה 10 בנות. כן. 8 מתו ו2 נשארו. ומתו פה בארץ? לא, לא, בחוץ לארץ. אז זהו, זהו. זהו, זהו, סיפרו באמת. לא, יש סיפור, יש סיפור. יש סיפור, אבל אנחנו לא זוכרים, זה כתוב באיזה מקום. לא, כתוב, כן, שהיה איזה רב שהגיע לשם בפולניה, איפה שהוא היה. והוא בא אליו ותיאר לו את המצוקה שכל הילדים שנולדים נפטרים. אז הוא באמת אמר לו, סע לארץ ישראל ויהיה בסדר. ופה נולדו שתי בנות. כן, זהו, היה כתוב בעיתון באמת. כן. הם גרו בנחלת שיבה. אז זה מצד אמא.
כן. מצד אבא, קודם כל, אתם יודעים באיזה שנה זה היה שאבא של הסבתא הגיע? אתם יודעים באיזה שנה? לא יודעת, אולי אתה יודע. עכשיו, מצד אבא, מתי ואיך הגיעו לארץ ואז לעיר עתיקה? לא, הוא לא בא לעיר עתיקה. אחרי החתונה. במאה השערים. לא, אבא של האבא. הוא ממחניים היה בכלל. לא. אז מה היה? הוא בא פעמיים, אני חושבת, ארצה. הוא בא פעמיים לארץ. מי זה היה? סבא שלכם? כן. אבא של האבא. הוא היה ממקימי מחניים. באו קבוצה מפולין ורצו להקים שם יישוב ועבדו שם. ב-1892 משהו. אחרי זה הוא בא עוד הפעם, 1898. זה לא הלך, זה פשוט לא הלך, אז הוא חזר ואחר כך הוא חזר שוב. זאת אומרת שזה לא הולך, מה היה הסיפור? אתם שמעתם מה היה שם? מחניים? יש ספר על זה גם, כן. היה יום ביצוע? זה לא הלך, ניסו, שתלו פה. גם ביקשו, גם דיברו עם רוטשילד, לא גם רוטשילד שם. זה מחניים ליד ראש פינה. היום יש קיבוץ, אז זה היה לא קיבוץ, אלא... וקום נגרם להקים יישוב שם. זה היישוב דתי. זה לא הלך. זה היה, כן, בהתחלה כן. אז היו דתיים כולם. כן, באו חרדים לבנות את הארץ כאן. ואז מה קרה אחרי שהחרדים האלה באו לקים? אז זהו, הוא חזר לפולין. ואני לא יודעת מתי אחר כך, איזה תקופה אחרי זה, הוא בא שוב. ואז מה? אני לא יודעת, איפה הוא היה גר בצפון? נדמה לי בצפת, לא? איפה הוא היה גר בהתחלה? רגע, אבא נולד בצפת? לא, לא. אחרי הסבא הוא חזר לאן ובא לאן? חזר חזרה למקום... איפה שגר? בגליציה, לא יודעת. בגרודנה, גרודנה. ואז באיזה שנה הוא בא לפה? עוד הפעם, 1898 בערך. ולאן הוא בא? לא, פעם ראשונה, 92. אז רק אחרי כמה שנים הוא בא שוב. ולאן הוא בא? הוא בא פה. קודם הוא היה בצפת קצת, אחרי זה הוא בא לירושלים. למאה שערים או משהו כזה. ואשתו נפטרה צעירה, תפר. ואיך החליטה המשפחה להגיע לעיר עתיקה? היה לו שידוך. הם התחתנו, ובאו. היה לו שידוך והתחתנו, ואז הוא עבר לעיר עתיקה. למה? כי ההורים של סבתא שלי הייתה גר שם. ההורים של האמא היו גרים פה, אז הם באו בעיר עתיקה. ואז בהתחלה הם גרו באמת למעלה, ליד סבתא שלי. ומה סבתא? ואבא שלי, כשאימא שלו נפטרה, הוא היה בן 4.5-5. נפטרה צעירה. אז הוא לא היה הרבה אצל האבא. אז הוא התחתן, הוא בא פה, מה לעשות? מה עשה אבא, כל השנים שאתם זכרו אותו? כל הזמן הוא ישב ולמד תורה. למד תורה וכתב ספרים. דיבר הרבה ספרים. על מה? זה מה שאמרתי לך, יש מצוות התלויות בארץ. ועל פרשת השבוע. יש כל מיני מאמרים גם. הלכות קריאת התורה. כל מיני דברים. העיקר, הדיני מליחה שאמרתי לך, זה נשאר פה כל הכתביה. זה הוא חיבר מגיל 18. הוא כל החיים למד, הוא היה מגיע אליי, לא ראי דבר כזה, הוא היה מגיע אליי, היה שואל מה נשמע, מה זה, מוציא שס ויושב ולומד. כן. לא לדבר, הוא היה, והגית בו יומם ולילה. וכשהייתם ילדים, מה, הוא היה לומד בבית? לא, לא, בישיבה. גם בבית, אבל היה הולך לישיבה כל יום. איזה ישיבה? שער השמיים. אצל האבא של רב שלמה זלמן אוירבך, חיים לייב אוירבך. מה אתם יכולים לספר לי על שער השמיים? ישיבה של מקובלים. זהו, זה גם אז היה מקובלים. כן. אבל היה חצי מקובלים, חצי זה. חצי יום למדו מקובלים וחצי יום למדו לא. אוקיי, אתם... עוד שערת משהו טכני,
אז התחלת לספר על שער השמיים. אתם בתור ילדים זוכרים את הישיבה הזאת? נכנסת לשם? אני לא, אולי היא יכולה. אני זוכרת. לא היינו שם, למדו גברים, אבל אני זוכרת איך שהיה, איך שאמרתי לה. על יד המקום שהיה קבר האחים של... שמה בכנסת. על יד זה היה שער השמיים. הוא למד שמה, בעיר עתיקה? כן. בטח בעיר עתיקה. אתם יודעים מה אבא למד שם? ואיך התנהל הלימודים שם? ידעתם מה שזה? לא. היה סגור לנשים ולבנות. הוא למד גמרא, הוא למד תלמוד, מה הוא למד? ש"ס וגמרא. ואתם זוכרים... מה שלומדים היום, בחור הישיבה. אתם זוכרים אולי שמות של רבנים או חברותות שלו, אנשים שהוא למד איתם? הוא למד אצל הרב ישר זלמן מלצר. ראש ישיבת עץ חיים. והוא היה גם את זה, הרב קיפניס, מה היה מהרבנות ואלה? זה הפוסקים, לא, זה אוצר הפוסקים. אוצר הפוסקים הוא היה. והאחים שלכם, סליחה, האמא שלכם, מה היא הייתה עושה? עקרת בית נאמנה. שוב, אם אתם יכולים, את יכולה להגיד את זה במשפט שלם. אמא שלי הייתה? אמא שלי הייתה עקרת בית, דאגה לילדים, ובמיוחד לאבא שלי. כשאבא שלי היה מגיע, תמיד היא הייתה נמצאת בבית והייתה מכינה לו את האוכל. אם היא הייתה מגיעה אליי לפעמים או משהו כזה אחרי החתונה, מיד, אוי, השעה הזאת, אבא שלי צריך להגיע, מיד הייתה מגיעה הביתה. והייתה ממונה לניקיון, והייתה תופרת לנו, וידעו, הכירו אותה כאחת שבלבוסטה, מה שנקרא. לכן גם היו תפקידים בבית? בטח, לנקות. לנקות, רחוץ כלים, בטח. אם את יכולה במשפט שלהם להגיד, לאן התפקיד? כן, אנחנו היינו מנקות את הבית, בייחוד ביום שישי, לקראת שבת, והיינו עושים את הכלים שלנו, אפילו היינו באים ביום שישי. היינו חוזרים מבית הספר, נשאר לנו לעשות ניקיון בבית. ומה הייתה ארוחה נורמלית שלכם בערב רגיל? שום דבר. תגיד לו, לא רעב טוב. אני יודעת. שירס מתברית. במשפט שלם, בבקשה. לחם שחור, מרוח בשמן, עם עגבנייה וזאתר. לא שמן של היום, מה זה נקרא? אם את יכולה שוב, במשפט שלם זה אומר שכאילו, ארוחת ערב רגיל. לא, זה היה... חצי ריצה. לפעמים ממרח, ריבה, דברים, חלווה, דברים רגילים. ומאיפה באמת הייתה... כסף לבית. באמת לא, לא היה. היה, היה קצת, תראי, בישיבה הם קיבלו בישיבה, קצת כסף. אולי כשהוא מכר קצת את הספרים שלו. בסדר, קצת. אבל לא תמיד הוא מכר. כן, נכון, לא, אבל... איפה הוא היה מוכר את הספרים שלו? ברחוב, הוא היה הולך לספרים. למה? אבל גם, למה הוא גם היה מגיע משרד הדתור? משרד הדתור. לא, זה אחרי... אבל לפני, אז הוא היה ברחוב, היו אנשים עוברים שמכירים אותו, היה מוציא את הספר, או ששילמו לו או שלא שילמו לו. אנשים נאמנים שילמו. לא שילמו, לא היו מקבלים, אה. אבל לא שילמו, אני יודעת שחלק לא שילמו. תורת השמיטה וכל אלה, הוא היה הכל לבד בוחר. כן? כן, בטח. תמיד הוא היה הולך עם התיק, עם הספרים. איך הוא היה מדפיס את הספרים, אתם יודעות? הוא לא היה מדפיס, היה דפוס. בבית דפוס, איתך, איתך. ומי שילם על זה? הוא? אבא שלי, מה זה מי? אז אם אתם יכולים לענות בתשובה מלאה, הוא היה מוציא, כאילו פשוט לתאר לי איך... אנחנו היינו מדפיסות את זה קודם במכונת כתיבה. כן. בהתחלה, אני לא יודעת, לפני כן אולי, כן, אולי לפני כן אני לא יודעת. זה היה לפני המלחמה, אחרי המלחמה, אז מי שהדפיס, אני, היא ועוד אחות, רק לפני המלחמה אני רוצה עכשיו לדעת. לא, אז זה אני לא יודעת. מי היה? מה היה קורה לפני המלחמה? איך היה מארגן הספרים שלנו? אני לא יודעת, אולי בכתב יד אני יודעת. איך? הוא לא הדפיס ספרים? למה תורת השמיטה לא היה בכתב יד ועוד הוציא מפה? אני לא יודעת. איזה ספרים הוא עוד הוציא מפה? המסר והתרומה. המסר והתרומה. אבל זה כבר לא בעיר עתיקה. בעיר עתיקה. בעיר עתיקה, בטח. נו, אז איך הוא עשה את זה? אז איך הוא הגיש את זה באמת? שתי החלקים הראשונים של מסר והתרומה. יצאו פה, כן, נכון. אז איך הוא קרא? היה כתב יד כנראה. כתב יד, העביר לבית דפוס. אז שאלה אולי האחרונה, או לקראת האחרונה, אתם דיברתם על משחקים ולא הגענו לחקורה שלכם.
נכון. אבל אם, אז אנחנו פשוט פה מול הכותל המדהים, אם אתם יכולים לתאר לנו קצת על המשחקים שלכם בתור ילדים, מה הייתם עושים? מה היינו משחקים? בחבל, המסבנים. וזהו, נו, לתפוס, איך זה נקרא, מחבואים, וכל מיני מה שמשחקים היום בעצם. בעצם משחקים את זה עד היום. ואם אתם יכולים להסתובב לכותל, להגיד לי מה ההבדל בין מה שאנחנו רואים עכשיו למה שאתם זוכרים בתור ילדים. מה, זה הבדל גדול. היה בנוי כל מיני של ערבים. כן, היו בתים של ערבים. היו צריכים להסתובב, זה לא היה ככה. כן, בטח, והיה אפר. עד שהגענו לכותל דווקא זה ארך זמן עכשיו. זה היה, היו סמטה לסמטה נכנסים. וכל הכותל היה הרי מאוד צר. מה שהגענו, עכשיו את יוצאת מהבית שלנו, כבר את רואה את הכותל, אז לא ראו את זה. אז היה צריך ללכת קצת. זה הלך מסמטה לסמטה לסמטה. וגם הכותל עצמו היה כמעט סמטה הצרה. זה שרואים פה זה, בנו את זה רק אחרי המלחמה. אחרי 67, הרסו את הכל. הרסו את הבניינים, היו פה בניינים. היה, היו... ביום הראשון. הרסו מיד את כל הבתים שגרו שם ערבים. חבל שלא הרסו לבנו. הקוע, מה שהיה, זה בין הבית שלנו לפורת יוסף. כאן זה פורת יוסף. החלק הזה היה בפנים. בפנים, בפנים, כן. והכותל, מה היה הקשר שלכם לכותל אז? מה הפירוש? זה קשר אמיץ היה, שתמיד ידענו שבאים פה, שבאים להתפלל. לא תמיד אפשר היה לבוא. למה לא? היו מוראות. היו, בכלים. אני זוכרת שהייתי. מה, ובחגים לא, כל החגים. היו באים, היו באים אנשים לכותל, נכנסים אלינו כי היה חם. ואנחנו היינו, אנחנו ושכנים היינו נותנים לכולם מים לשתות. מהבאר ששאבנו, לא מהבאר שפתחנו. תוך החצר שם הייתה באר. כן, הייתה, היו כמה בארות. שם היה מים שלנו. יש לכם עוד משהו שאתם רוצים להוסיף שלא דיברנו עליו? לא יודעת, לא, לא, לא. אחרי שנראה, אז נדע מה החסרנו ומה הוספנו יותר מדי. תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שחלקתם איתנו את החיים שלכם כל כך בנדיבות. תודה רבה. תודה. תודה רבה, יישר כוח.